שלום דוקטור יצחק דרימר, אנחנו מדברים היום על הקורס שאנחנו פותחים באוקטובר, קורס ברפואה קוונטית. אז שואלים אותי, תסביר לנו מה זה קוונטי? נסביר לכם את זה קצת שונה. כלי הזה, פטיש, הוא כל סוגי הרפואות. הליניארים, רפואה רגילה, אלטרנטיבית, שאתה מטפל בבן אדם אחד עם כלי אחד, לרוב. אתה מקבל תוצאות ליניאריות, לרוב. אז אם נמאס לך, לטפל בצורה ליניארית, אחד על אחד, הרבה זמן, במאמץ רב, ולהגיע לתוצאות ליניאריות, לך לרעיון של פלאפון שהוא מכשיר קוונטי, שהוא יכול לעשות אלפי פעולות ללא מאמץ, עם מגע פשוט וקל, הוא מזיז המון מידע וגורם להרבה פעולות להתרחש. ברפואה קוונטית, אנחנו במינימום מאמץ יוצרים מקסימום תוצאה. אנחנו עובדים עם הרבה אנשים בבת אחת, במקביל, עם תוצאות גבוהות. ככה נראה מרכז של רפואה קוונטית. בואו תעקבו אחריי בבקשה. שימו לב. ככה נראה חדר טיפולים של מרפאה שמתעסקת ברפואה קוונטית. הרבה מיטות, הרבה מטופלים בעת ובעונה אחת. עם מינימום מאמץ, עם הרבה ידע, עם הרבה יכולת לשינוי באופן משמעותי של התוצאות שאנחנו מייצרים למטופלים שלנו, ולא משנה מה הבעיה שלהם. זו היכולת המשמעותית מאוד של הרפואה הקוונטית. הקורס מתחיל באוקטובר, ואנחנו מחכים לטלפון שלכם. המספר המקומות מוגבל ל-25, ואנחנו כבר יותר מחצי מלאים. אז תפנו אלינו, נשמור לכם מקום. תודה רבה לכם.